התחיל להגיד לנו, אתם עוד תצטרו שאני נכנס איתכם לממד, כי עד לפני שנה שר היה רבש"ץ במשך 11 שנים. בשנה האחרונה הוא סוף סוף עזב, הבין מה הוא שווה, והוא שווה המון. בראש שלי תמיד אני אמרתי שיכול להיות אפילו ראש השבק, כאילו מבחינתי העתיד שלו היה פתוח והוא נרכב, לא נרכב, אבל כאילו עבורו זה היה משמעותי. הוא עשה כל כך הרבה למען הקיבוץ, הקים את הכיתת כוננות, בנה הכל. תוך כדי שאנחנו בממד, עוד לפני שהוא התחיל את התקשורת, שמענו אופנועים. שר יצא, ממש יצא מהבית למרפסת, ככה בפעולות שלו, הוא היה לוחם על. ושר לקח את הפיקוד על האירוע הזה, הוא ממש קיבל הנחיה מהצבא, קח פיקוד. בסביבות 10 בבוקר אני שולחת לשר שאני שומעת שיורים על הבית עצמו. הוא אומר, תתכופפו, תהיו בשקט. אחרי כמה זמן שמענו איזשהו קרב יריות, אין לי מי שייתן לי מידע. אני יודעת שהיו גופות מחבלים באזור, בגלל שלא היה צבא ורק שר יצא, עם עוד חבר כיתת כוננות אחד, אין לי ספק ששר הרג את המחבלים. לאחר מכן הוא שולח הודעה, אתם לא פותחות את הדלת, אלא אם כן את שומעת שזה או אני או שי, שזה החבר כיתת כוננות שיצא איתו. ההודעה האחרונה איתו הייתה בשמונה דקות לאחת, שהוא אומר שהצבא מתחיל להגיע, ומפה בעצם לא היה חשמל ותקשורת בכלל. המחבלים פגעו בתשתית. מפה חושך מוחלט, אני והבנות בממד, היו דפיקות, לא פתחתי, בגלל ההנחיה של שר, לא לפתוח. עד שרוני הוציא את החלון של המטבח, נכנס וצעק, יסמין, תפתחי, זה רוני. פתחתי. קודם כל זה היה הפתעה לראות אותו. מבחינתי הוא היה מת. ולמה הוא בא ולא שר? כאילו, גיליתי שזה יום ראשון בשעה 9 בבוקר. בעצם שאני מיום שבת בשבע וחצי בממד. הוא אמר, תארזי מהר מהר דברים, וכאילו, תעלי לאוטובוס. והכל כאוס כזה, כאילו, לקחתי מזוודה. אני רואה מלא כוחות צבא, מלא אנשים, ואני כזה מחפשת את צער, איפה שר, איפה שר, איפה שר. לא, הוא נלחם, הוא נלחם, זורקים לי כל מיני כאלה, מי מכיר את צער? לדעתי כולם ידעו, וכזה פשוט לא אמרו לי. כוחות צבא בכמות היסטרית, כל הגדר, אין גדר. ואני מנסה להבין איפה שר, אבל לא מקבלת תשובות. התקשרתי לאימא שלי והייתה לה צעקה כאילו מודיעים שמישהו מת. היא פשוט צרכה, מבחינתם הייתי מתה או חטופה. הם יודעים מה קורה כאילו, אני לא. אז היא צעקה וכל האחים שלי היו שם כאילו, איתה בבית. התחילו לפקוט וכאילו שאני חיה וזה ו... ואני לא מבינה כאילו לא מה... גם שראיתי כבר את התמונות האלה לא הבנתי את הגודל של הדבר. הגענו לים המלח, כולם רצים אליי, מחבקים אותי. למה? התפניתם איתי עכשיו? כאילו, לא, מה? כאילו. מה עם שר? לא מצליחה להשיג את שר? עוד לא שלחתי לו הודעה. את מנסה להתקשר אליו כשאתה אומר לא? לא, אני לא מנסה. אני לא רוצה להציק לו. אני לא רוצה להציק לו, כי מבחינתי הוא נלחם. אבל כבר אמא שלו מתקשרת, כאילו, ו... אני לא יודעת אם לא רציתי להתקשר אליו כי פחדתי שהוא לא יענה או כי באמת האמנתי שהוא נלחם. אמא שלו מתקשרת, היא שואלת אותי, יש לך איזושהי תחושת בטן? אמרתי, לא, כאילו אני באמת חושבת שהוא נלחם. ואז התחילו להיזרק דברים כמו, הוא בנירוז, הוא נסע להילחם בנירוז. הקצינה שלו ממשרד הביטחון יוצרת איתי קשר. היא אומרת לי, יסמין, תקשיבי, אנחנו לא יודעים, אנחנו מנסים להתיר את הטלפון האדום שלו. ב-12 בלילה דפיקה דלת, שר נהרג. כשאני מספרת את הסיפור הזה עכשיו על השביעי באוקטובר, החוויה האישית שלי פחות מעניינת אותי. כי בשונה מכולם פה, אני לא מתעסקת בטראומה של השביעי לאוקטובר. אני מתעסקת באבל האישי שלי. אני מתעסקת בזה שכולם פה חיים בזכות שר. שר נהרג באזור השעה 5. עד השעה 1 הוא נלחם לבד, יחד עם שי, עוד חבר כיתת כוננות. אני לא ינמיך ולא יעצים אף אחד, אני יודעת שסער היה הגיבור המשמעותי.
זה מעדויות שאני אוספת עכשיו מכל חייל שפגש את שר.